כנראה שמימון הגזענות שווה כל סכום, ולדעתי זה דבר איום ונורא. חבר הכנסת ריבלין, על מנת להשקיט את מצפונו, אומר שזה לא עוקף בג"ץ וזה מידתי וכו' וכו'. לשלול שנה מחייו של אדם ללא משפט, זה יום אחד זה לא מידתי, חודש אחד זה לא מידתי, שנה לא מידתי. ולכן המידתיות לא יכולה להיות מנותקת מהצדק, מידת הצדק הבסיסית. ופה אנשים נחלאים. אז משפט אחרון. אני מסיים. הממשלה ברוב טובה שינתה את המצב הקודם מ3 שנים לשנה אחת. זאת אומרת, העיקרון של הנבזות עדיין שומרים עליו, אבל כאילו זה 2/3 או שליש של החזוק שנתנו לאנשים האלה. זה דבר שאין לו פשוט אח ורע בשום מקום נורמלי, אבל כנראה שהגזענות שיכולה להתחיל בערבים, בפלסטינים, בשחורים, חבר הכנסת אייכלר אמר על חרדים, כנראה שאין לה סוף. המדרון הזה מאוד מאוד תלול, והממשלה נופלת לתהומותיו הקשות ביותר. תודה רבה. תודה לחבר הכנסת מוחמד ברכה. חבר הכנסת חנא סוייד איננו. חבר הכנסת מיקי רוזנטל, ולאחריו חברת הכנסת חנין זועבי. שלוש דקות לרשותך. תודה רבה לך, אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת. אדוני השר, בשנת 1966 נדמה לי נולדת בתל אביב, לגברת ברוריה שהייתה עולה מארגנטינה, אם אני זוכר נכון. מבוכרה. דור רביעי בארץ מבוכרה. אביך עלה מארגנטינה, נכון? הוא היה רופא, אם אני זוכר. הוא עדיין רופא. אתה יודע, אדם יוצא חלציו של אישה, הוא לא יודע מה יעלה בגורלו. יש כאלה שגורלם שפר עליהם, כמוך. יש כאלה שלא. ואני חושב, דווקא בגלל שאני מעריך אותך, אתה צריך להסתכל על הדבר הזה בקונטור היהודי. והקונטור היהודי של כולנו הוא של גרים. אנחנו עם של גרים. של אנשים שנדדו מארץ לארץ, שלא קיבלו אותם, שדחו אותם, ששמו אותם, שסגרו אותם, שעינו אותם. ולכן הדאגה שלך במקומה, הפתרון שלך הוא לא ראוי, הוא לא מידתי.